שלום, שמי רונית ואני מנחת טקסים ואירועים שונים ומגוונים שנים רבות. החלטתם להפיק אירוע, טקס או אירוע אישי ואתם יושבים וחושבים איפה לקיים אותו, מה יהיה בו, איך להגיש אותו, הכל על מנת שיהיה אירוע מוצלח ככל האפשר. מהסיבה הזו בדיוק אני כאן, על מנת לתרום מהניסיון שצברתי במהלך השנים, לשבת ולחשוב ביחד על כל פרט ופרט כך שהאירוע יצא לא פחות ממושלם. אני כמנחה, התפקיד שלי לחבר בין המקום, התוכן והאנשים ולגרום לכל לעבוד ביחד. אני מזמינה אתכם ליצור איתי קשר ונתחיל לעבוד.